אבא? אבא, אתה פה? זה אתה. תקשיב, חשבתי על זה, ותכלס אני זורם. פרגן לכם. אמיתי אני אומר, שיהיה לכם בכיף. אתם יותר מתאימים. ותמרה היא פרח. ופרח כמוה לא צריך עוד פרח שהיא יפה ומוצלח כמוה. זה סתם גונב לו פוקוס. פרח צריך דשן. כמוך. יאללה, שחררתי. הכל טוב. בעצם... עכשיו הכל טוב. הנה, אם אני יודע לקחת לך דברים. אבא? אבא, אתה ישן? טוב, אבא, מה קורה? נו, אתה בהסוואה? אבא? אבא, תקרא לאבא שלך, בחור צעיר. סבא, לוי? סבא, אתה לא מת? נו, ו... קצת מתים, אז מבטרים. למה מישה לוינסון? לא גבר על יצריו. גם אחרי שתרמיתים תרסמו את גופו 3 מטרים מתחת לאדמה, הוא קם! הוא ניצח 4 בריטים וממותה. לא, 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 אל תתנשם ותתנשף לי פה, כמו אבא שלך. כל הזמן שדיברתי על המורשת שלנו, ככה הוא הגיב. אבא שלי? כל מה שמעניין את אבא שלי זה המורשת הזאת שלכם. לא, אבא שלך, טיפת כבוד למסורת לא הייתה לו. סבא, על מה אתה מדבר? אפילו בר מצווה נורמלית הוא לא עשה לי. ביקשתי משחקי וידאו, קיבלתי מבוא חצי. הדור הזה שלכם כפוי טובה. אני לא טועה, אתה ביקשת קצת זמן עם הנערה החמודה הזאת מהכיתה שלך. אבא שלך שבר את הראש איך לכלוא את שניכם ביחד. חודש! לקח לו לבנות את מבוך החציר הזה. תמרה? באמת הפכנו שם לזוג. מזל שלא חינכתי אותו בפינוק כמוך. איך תמיד הוא היה אומר לי, לא משנה מה, רק שיוני יהיה שמח. שיוני יהיה מאושר. ואתה, מה אתה עושה? אתה מוכר את המחנה שלנו? את המורשת שלנו? ובעבור מה? בעבור קניון? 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 זה הכל עבור? זהו?